Jazz Plus, an artistic dialogue, a collaboration between jazz music and visual arts. Hi, my name is Yala Abalin and I'm a jazz singer based in New York City. I would like to invite you to enjoy jazz music, movement, art, all coming together to tell a story. The video you're about to watch is my collaboration with two actors, Noam Tal and Noam Gez. For this video, I chose the song Love, with a very special arrangement I learned from the great Abby Lincoln. The song talks about the complexity of love and relationships. I hope you enjoy. Love can be a moment's madness. Love can be insane. Love can be a life of sadness and pain. Love can be a summer shower. Love can be the sun. Love can be two hearts that flower as one. It can be fine and free, but it's true. Well, it doesn't always happen to you. Oh, love can be a dying ember. Love can be a flame. Love fresh in September, maybe dead in December. You may not even remember that it came. Oh, love can be a snow-capped mountain. Love can be the sun. Love can be two hearts that flower as one. It can be ecstasy, but that kind is not so very easy to find. Oh, love can be a force for failure. Love can bring you fame. Love fresh as the morning, maybe wild when it's morning, and then without any warning, yes, it's tame. Oh, love can be a sweet endeavor or a losing game. Love is almost never ever the same. Love, a joy that's hardly ever the same. אוקיי, שלום לכולם ותודה שהצטרפתם אלינו. אני יאלה בלין, אני זמרת ג'אז מתגוררת ופועלת בניו יורק. והיום בפרויקט ג'אז פלאס אני שמחה לארח את שני השחקנים, נועם גז ונועם טל. היי נועם ונועם. היי. היי. איזה כיף שהצטרפתם אליי ואיזה כיף שיצא לנו לשתף פעולה בקליפ הזה. אז הייתי רוצה לשאול כמה שאלות עליכם וקצת על הפרויקט. אז בואו נתחיל ממשחק. איך הגעתם לזה? איך הגעתם למשחק? מה עניין אתכם? מה משך אתכם? ספרו לנו קצת. סבבה. Ladies first. זה לא איזה סיפור משנה חיים, האמת. פשוט ככה, בכיתה ז' הגעתי לאיזושהי להקת נוער, והיה שם את הדבר הזה, זה היה ממש היבט קטן בכל הדבר המשחק, אבל זה היה. ואז החלטתי שאני אלך למגמה, זה כבר הפך למין התאהבות כזאת בלעלות על במה, ולהיכנס לנעליים של מישהו אחר, ומשם פשוט היה לי ברור שאני צריכה ללמוד את זה, וצריכה להפוך את זה למקצוע. מדהים. אצלי אני חושב שנחשפתי לזה דרך אמא שלי, שהיא מאפרת בתיאטרון הקאמרי, כבר המון שנים. אז כל עולם התיאטרון והמשחק, זאת אומרת, הייתי הולך לראות הצגות, וכזה מסתכל על השחקנים מאחורי הקלעים, ופשוט מוקסם. אני לא יודע להסביר בדיוק מה, פשוט הוקסמתי לראות את העשייה, לראות את ההרגשה, וזה ישר, זאת אומרת, זה נראה לי אז כמו משהו שאני פשוט רוצה לעשות, וברגע שניסיתי לעשות אותו, זאת אומרת, ברגע שעליתי על במה וניסיתי את הדבר הזה שראיתי מהצד, הוקסמתי עוד יותר, ופשוט מספק ונותן איזושהי הנאה, שהלוואי והיא תמשיך כל חיי.
אמן, אמן. זה באמת קסם, אתם בעצם נותנים לקהל, יש את זה גם קצת במוזיקה, אבל אפילו יותר במשחק, אתם נותנים לקהל בעצם להיכנס לעולם שהוא לא שלהם. אנשים נכנסים לאולם, סוגרים להם את הדלת, והם נכנסים לעולם אחר, זה באמת קסם. לשניכם יש ניסיון בתיאטרון? כן. כן. אוקיי, איזה כיף. אז זה מביא אותי לשאלה הבאה, האמת. אז כשדיברתי, יצרתי קשר עם נועם טל על עניין הקליפ של השיר שנקרא Love, לי כבר היה איזה רעיון בראש, כאילו של משהו של מערכת יחסים, משהו של בין שני אנשים, בין אם זה פשוט להראות את החיים של זוג, או להראות עליות וירידות, אבל זה היה הכיוון. ואז עלה הרעיון של לעשות את זה כמו סלפי, סטייל מחוברים, למי שמכיר, בעצם לתעד את הזוג, שהזוג יתעד את עצמו. אז אני אתחיל מהשאלה, איך אתם מרגישים את השוני בין לעמוד על במה, עם כל התפאורה והתאורה והתלבושות והבמאי וכל העניין, למול בעצם אתם כל התפקידים האלה באחד מול מצלמה, אפילו לא מול מצלמה, מול טלפון. אני חושב שהדבר הכי כיפי במה שתיארת כרגע, היה שהיינו הקהל של עצמנו בעבודה הזאת. זאת אומרת, שיחקנו וגם צילמנו את עצמנו אחד אל השני, ולא רק אחד עם השני. זאת אומרת, גם היינו פרטנרים בתוך הסיטואציה, וגם היינו צופים אחד בשני במקביל. שזו הייתה חוויה ממש מעניינת, אני חושב. אתם מבקרים אחד את השני? ביקרתם אחד את השני? כאילו מישהו היה במאי ואחד היה שחקן, או מה? עשיתם לקחתם? לא נראה לי שזה בדיוק התחלק ככה, אבל כן היה מין תהליך כזה שבהתחלה פשוט היינו מצלמים את עצמנו. זה לא התכוון, בוא נצלם משהו ספציפי. ממש פשוט הנחנו את הטלפון ואמרנו בוא נראה מה יצא מזה. ולצפות בזה, אז גורם לך להיות הבמאי של עצמך, או במאי אחד לשני, או גם עורך, או גם תאורן, וכל הצוות הזה שאפשר לדבר עליו, שאנחנו שמים אותו, אם אנחנו עושים עכשיו סרט, אז היינו אחד בשביל השנייה, בתוך הדבר הזה, וגם אחד לשנייה. אז כן, אולי מבקרים אחד את השנייה, אבל מין ביקורת של, או אולי אנחנו פחות בתאורה, אולי פה כדאי שנתקדם יותר למצלמה, אולי נצלם פה אחרת. ממש עזר. זה מעניין. הייתי שחלק היה פיור משחק, וחלק היה פשוט להיות עצמכם? לגמרי. אני חושבת שמשחק זה פשוט להיות. אהבתי את אבל אוקיי. זה מה שאנחנו מנסים, כשחקנים. כאילו להביא הכי הרבה אמת. אז תנו לי דוגמה אחת לסיטואציה שאמרתם, אולי זה אנחנו צריכים להכניס פה ממש שהיה מאוד מאוד ספציפי, כאילו אתם הבמאים. עברתם על חומרים ואמרתם, זה חסר כאן. אני חושב שהסצנה של הריקוד, זאת אומרת, הרגשנו שבא לנו איזה משהו שאנחנו עושים לכיף שלנו, אם זה לשמוע מוזיקה ולרקוד בחדר, ואז התחלנו לחשוב, רגע, אוקיי, זה אחלה סיטואציה שאנחנו אוהבים לעשות, אבל איך מסתכלים עליה? מאיזה זווית אנחנו רוצים שזה ייראה, מאיזה זווית זה גם ייראה אותנטי מצד אחד, זאת אומרת, משהו שאנחנו בעצמנו מצלמים להנאתנו, וגם מצד שני יהיה קומוניקטיבי לקהל והגיוני מבחינת החלל, מבחינת מה רואים. אני חושב שגם אפילו צילמנו את זה כמה פעמים, את הדבר הזה. נכון. וראינו. של הריקוד? כן. לא לגלות יותר מדי לאנשים, לא סתם. מה? לא לגלות יותר מדי לקהל. אוקיי, אז ספרו מה אתם עושים עכשיו בימים אלו, ימי הקורונה. חזרנו ללמוד בבית ספר. ברוך השם, סוף סוף. לגמרי. תקופה ארוכה מאוד של... התחלנו בעצם שנה ב' בתוך זום. זה היה נורא מוזר. לתוך סגר, אחרי גם שהיינו חולים, אז גם אחרי בידוד ואז סגר. האמת שזה כיף סוף סוף לצאת מהבית,
וגם לחזור לעשות פיזית את מה שאוהבים, ולא דרך מצלמה. אבל אני חושבת שהגוף עדיין, וגם הנפש לפעמים, עוד כזה לאט לאט, לוקח לו זמן. כן. אבל מעודד. כן. אני חושב שהיה איזה משהו מנוון, מבחינה עולמית בקורונה, גם מנטלית, גם פיזית, וא', הקשר איתך אולי עזר לי בדבר הזה, לחזק מאוד, ואני חושב שהחזרה ללימודים עכשיו, שנינו התחלנו שנה ב' בבית צבי, יש משהו מאוד מחיה מחדש, לחזור ללימודים, לדבר שאנחנו הכי אוהבים לעשות, דבר שאנחנו רוצים לעשות בהמשך, ולהתעסק בו עכשיו. זאת אומרת, לעזוב רגע את כל מה שלא קשור, ולצלול חזרה לתהליך הלימודי של משחק. כן, אני חושבת שהאומנויות, אנחנו ממש ברי מזל, כל האומנים בתקופה הזאת, שגם אם אנחנו לא יכולים אשכרה לעלות על במה ולהופיע, יש בנו את זה, וזה, אני חושבת שמחזיק אותנו בעשייה והשראה תמידית, גם כשאנחנו בסגר, או בבידוד, או במצב הנוראי הזה של הזום, ללמוד בזום. טוב, אז אני מקווה שהבמות ייפתחו בארץ בקרוב. הלוואי. אמן. אני מקווה שאנחנו ניפגש, אני כל כך שמחה שיצא לנו לעשות את הפרויקט הזה, אני מקווה שמי שיראה ייהנה, גם מהעריכה המיוחדת שנוספה של אלדד בוגנים, בנוסף לעריכה שאתם עשיתם, ואני מקווה שניפגש בקרוב. וואי, בהחלט, לגמרי. נועם ונועם, תודה רבה רבה לכם. תודה רבה. איזה כיף, יאללה. ממש תודה. ביי.